מבין שאני מחנקת אותה יותר מדי. לפני זה היא לא רצתה את זה. בשנייה אחת פתאום עלה לה שהיא כן רוצה את זה. ואני רוקדת לפי החליל שלה ו... נותנת לה מה שהיא רוצה, רק שלא תחווה סבל, כאב, כי היא בכתה, היא בארוחה. זה סוג של כאב, לא? כתוצאה מתסכול. אז בואי נלך למפנקת אותה. בואי נסתכל על מפנקת. מה זה בכלל אומר? אוקיי. מה זה אומר בשבילך לפנק מישהו? אותה, ילד. לפנק ילד, מה זה אומר? זה לתת לו כל מה שהוא רוצה, בין אם הוא צריך ובין אם לא. אוקיי. לתת לו כל מה שהוא רוצה. לא צריך אלא רוצה. אוקיי. עכשיו, יש גם, בוא נעשה קצת הבדלה ברצונות, נכון? היא יכולה לרצות אייפון ומשקפי שמש, והיא רוצה תיק, והיא רוצה עכשיו לטוס לחול, והיא רוצה... איפה זה היא באמת רוצה? אין תשובה, תמשיך. אני מכירה את הרשימה הזאת. היא רוצה מחשב חדש, והיא רוצה שיהיה לה בגדים חדשים, והיא רוצה... זה רוצה, רוצה, רוצה. בסדר. ויש רוצה משהו שהיא מאמינה שהוא חשוב גם. היא רוצה להיות תלמידה טובה, היא רוצה להיות מקובלת בחברה, היא רוצה להתאפס בצורה מסוימת, היא רוצה את זה. זה אותו רצון, רק הוא מנותב לשני כיוונים קצת שונים. כי אחד, רצון אחד... הוא חומרי. אני לא מדבר אפילו חומרי. תראו, יש ביקום חמש תנועות, יש בעצם, התנועה הראשונה בהתגשמות הוא רצון, אחרי זה ידע, אחרי זה... אוקיי. פעולה, אחרי זה בעצם תוצאה ונהנים והנאה. אוקיי? אז זה רצון, ידע, פעולה, תוצאה והנאה. זה חמשת התנועות של ה... של החלום. תסתכלו, זה בעצם בכל דבר זה. אני רוצה לעשות עבודה פנימית, יש לי את הידע לאן להגיע, או למה לחשוף את התודעה, אני לוקח פעולה, אני מקבל תוצאה, ואז יש הנאה. נכון? זה חמשת התנועות האלה. עכשיו, כשהיא רוצה מחשב חדש, היא מפספסת פה את הידע. היא ישר רק לוקחת פעולה, מקבלת תוצאה והיא נהנית. אין פה ידע. כשהיא רוצה לעבור איזה תהליך, צמיחה, היא עוברת דרך, היא לוקחת פעולה על סמך ידע מסוים. היא מקבלת איזה, היא לוקחת את הפעולה הזאת. כי אם היא רוצה להיות בכיתה של מצוינות, היא אומרת, היא צריכה לעבור איזה תהליך שיקנה לה איזה ידע מסוים של מכינה בשביל להגיע לזה. היא לא מפספסת את איזה תהליך שבו היא תלמד משהו על עצמה. היא תקבל איזה תוצאה וזה לא מעניין אותנו איזה תוצאה, ואז היא או שהיא תהנה או שהיא תסבול, זה לא משנה בכלל. דיברת על הנאה באלף או באלף בסוף? ב-היי, הנאה, להנות. Enjoy. הרצון הוא אותו רצון, רק אנחנו צריכים לראות מה התהליך שהרצון הזה מוביל. מה שקורה, התודעה נהייתה מאוד חלשה, כי היא רוצה, היא לא לוקחת, אין לה שום ידע, היא ישר לוקחת פעולה. אז אני רוצה משהו, אני, יש לי את הכסף, אני הולך קונה. שום ידע שם. זה ההבדל. זה ההבדל. אוקיי. כי פה, עכשיו, גם אם נגיד מישהו רוצה פלאפון חדש, ועכשיו, אז אני אגיד לו ככה, אוקיי, תלמד הכל על הפלאפון, תבין מה אתה רוצה ולמה אתה רוצה את זה. עכשיו, לך תעבוד בשביל להשיג את הכסף. שאתה רוצה. תצבור את הידע וזה,
ברגע שהצגת, עכשיו תיקח פעולה. אז כבר הוא בעצם עובר איזה תהליך בינו לבין עצמו. מה זה משנה, הפלאפון או לא פלאפון? הרי זה חסר משמעות. רק לפחות אני מאפשר לו, אם הוא באמת רוצה. עכשיו מה התודעה? היא כל כך עצלה שגם את זה היא לא רוצה. אז היא מנסה, היא כבר, היא תמצא דרכים לנסות לקפוץ את זה. להוריד את זה למטה. כן, אז הוא כנראה הוא לא רוצה מספיק. אותו דבר התהליך של להשתחרר מהחלום, זה אותו תהליך. רק בתהליך להשתחרר מהחלום, בגלל שהתהליך הוא כניסה פנימה, יש לנו להתבונן, לעזוב את השניים האחרונים. הנאה ובעצם תוצאה. מה זה אומר? יש את הרצון להשתחרר מהאשליה, יש ידע שמשקף על האשליה, הטבע שלה, ועל מי שאני באמת מעבר לאשליה, ועכשיו לוקחים פעולה על סמך הידע הזה, ויש כבר תקמיה. אם נצמדים לתוצאה עתידית, חווים מתח, וגם זה בעצם, אם עובדים עם המחשבה ועדיין יש את התחושה, אז המחשבה תהיה בתגובה עוד פעם לתחושה, וזה נותן, זה מכשול, זה כמו שמים רגל לעצמכם. ומה קורה אם התהליך לא מענה? אז אנשים מוותרים. אז השניים האחרונים לעבודה פנימית, יש לשים לב שהם מכשול. לא הבנתי את הרביעי. זה שלפני הענאה. תוצאה. אם אני נצמד לתוצאה עתידית, זה אומר, עכשיו אני עושה חקירה כי אני רוצה להיפטר מתחושה לא נעימה. נכון. מה קורה אם התחושה לא נעלמת? אחרי שכבר הייתה לי התובנה, אני נהיה בתגובה עוד פעם לתחושה. נכון. ואז אני אומר, החקירה לא עבדה. ואם זה יקרה מספיק פעמים, כי התודעה אין לה בהירות, היא תגיד, זה לא עובד, היא תעזוב את זה. ומה קורה, היא אומרת, היא נצמדת להנאה, עכשיו באה, יושבים פה, עושים עבודה, פתאום מתחילים או להרגיש רע, או שפתאום הגוף נהיה חולה, מה קורה אם עולים רגשות, מה קורה עם התודעה בתגובה, היא אומרת, רגע, לא, אני נצמדת להנאה, זה לא התוצאה שאני רוצה. אז מה היא אומרת? העבודה הזאת לא מתאימה בשבילי. או היא לא טובה. אז אתה אומר בעצם לחקור, כי זה משהו שעברתי. שבוע שעבר שיתפתי פה משהו ועשינו על זה חקירה, וראיתי את זה בתוכי, ואחרי יומיים התחושה שוב פעם הייתה. הרגל עלה. אז פשוט לחקור את זה שוב ושוב ושוב עד שזה נעלם? לא צריך שוב ושוב, רק באותו פעם שזה עולה, שוב. לא, ברור. אז זהו. אבל זה לא נעלם. אה? עד שזה נעלם, היא מצמדת פה לאיזה רצון שזה ייעלם. כן. אני רואה כל הזמן שהפחד עולה, אני חוקרת, ושוב הוא עולה כבר בבוקר, אני שמעתי את עצמי אומר, חקרת את זה לפני 5 דקות, איך זה שוב מופיע? והתגובתיות של, מה, אני יותר כך מטומטמת שזה כאילו לא עובד שאני חוקרת את זה? זה שוב כאילו כמו מעגלים. אני אשתף אתכם סוד שהוא לא סוד, רק שהוא מאוד פשוט. וכתוצאה מעבודה פנימית זה משתנה, כל הדיבור הזה נעלם. ככל שיותר נוכחים, אין לכם יותר את הרעיון שאתם חוקרים שוב. כשזה עולה אתם חוקרים. וזהו. וזה עולה, אתם חוקרים. וזהו. וזה עולה. מי אכפת לו בכלל? כמה פעמים הוא מדמיין שזה עולה בלי שהוא הולך לעבר ומשווה. אז כל פעם ההשוואתיות יוצרת סבל. נכון. מחדש. נכון. השאלה היא, אם אני מזהה את זה, אני עוזב את זה. אז אם קורית עבודה, גם אני משתף אנשים. קורית עבודה, פתאום יש שכחה. עכשיו הם שופטים את עצמם על זה שהם לא עשו עבודה. היי, תעזבו את זה, תתחילו מההתחלה. עזבו, אל תתעסקו עם זה, תתחילו לעשות עבודה מההתחלה. ואז בעצם מה שקורה זה עושים עבודה, יש שכחה, עושים עבודה, יש שכחה, עושים עבודה, עושים עבודה, עושים עבודה, חווים את עצמכם, חווים את עצמכם, יש שכחה, עושים עבודה, חווים את עצמכם. ומפסיקים להרגיש רגשות אשם ושפיטה עצמית. כי איך שזה עולה, ישר מתחילים לעשות עבודה וזהו. אם מתמקדים על זה מספיק, כל פעם שזה עולה, זה מתמוסס.
זה בעצם מתמוסס. אז נחזור לפניה. מה זה ל... עכשיו, זה בעצם, פירקנו את זה. כן. ואז הרעיון, אני מפנקת אותה. כן. האם זאת האמת? בנושא הזה. בתחום הזה... לא, כי בעצם תלמד פה משהו, יהיה לזה... אוקיי. בואי תהפכי את המשפט אלייך. להפוך את המשפט. אני לא מפנקת יותר מדי. אוקיי, לעצמך. אני מפנקת את עצמי יותר מדי. אני מפנקת את עצמי. אני מפנקת את עצמי. זה יותר אמיתי לך? גם. כי את מפנקת את עצמך בזה שאת לא מוכנה להתגונן באיזה משהו שגורם לך איזה תחושות לא נעימות. ואז זה מנהל אותך מולה. נכון? זה יותר אמיתי. כי גם כל המושג לפנק, אני לא יודע, אני לא מבין כל כך את זה. אני מוכן להסתכל על זה, אני לא מבין את הרעיון הזה. זה הרבה פעמים ההורים פשוט מנסים לפצות על רגשות אשם שהם מרגישים והם בעצם justifying, מתרצים את הפעולה שהם עושים מול הילד, לא משנה כבר באיזה גיל, זה יכול להיות גם בגיל 60 שהילד, 50, 40, 20 או 5, כי הם רוצים להשקיט משהו בתוכם. ואז הם אומרים, כן, אנחנו מפנקים אותם, אנחנו מרגילים אותם לא טוב. אתם כבר רגילים לא טוב, מההתחלה, אתם הפעולות שמה שמניע אתכם, הם לא ממקום של בריא ובהירות, מההתחלה. וזה מה שאתם צריכים, וזה מה שהם צריכים, רק אם אתם רוצים לדעת האמת, אתם צריכים לעשות עבודה. כי אני לא רואה שזה קשור לגיל כרונולוגי, כי אני רואה את אותו דבר, אנשים מבוגרים, מול ילדים שהם כבר, מאוד, הם כבר הורים ונכדים אפילו, יש להם. אותו מנגנון. אז אני שואל, איפה זה נגמר? רק כשמתחילים לחקור את המחשבות, הן מפסיקות לנהל אתכם, ואתם יכולים לראות שמה שהילד עובר, זה מה שהוא צריך. לא משנה כבר איזה גילו. הוא צריך את זה. ולא תוכלו לעזור לו עד שהוא יתחיל לחקור את המחשבות של עצמו. לא תוכלו. וזה הדוגמה הכי פשוטה. גם אמא שמאוד מאוד אוהבת את ילדה, לא יכולה לאכול את האוכל בשבילו. לא יכולה, לא לא ולא לא. אין, לא יכולים. זה עד כאן נעצר. זה ירד לי הסימון לגבי הגדולה שלי. לקח לי הרבה זמן, אבל... מדמיינים שאם הקטן זה עדיין אפשר לאכל להם את האוכל. בסדר. רק מי שיש לו, שיש בהירות, רואים שאי אפשר. ואז זה מה שהם צריכים, רק אפשר לאפשר, זה שונה. לאפשר לילד לעבור את מה שהוא עובר. גם אין בעיה עם הרצונות של הילד. מה אתה מוכן לעשות בשביל הרצון הזה? אני שואל את הילדים, אני שואל גם את הילדים המבוגרים. אני רוצה, רוצה. מה אתה מוכן לעשות? אוקיי, אז אתה לא רוצה את זה מספיק. כי בשביל רצון יש מחיר. יש מחיר, אתה צריך לשלם בשביל זה. להשקיע בזה, לתת אנרגיה בזה, לזמן, לא משנה כסף, מה, לא משנה. יש לתת משהו. רק האגו רוצה ולא מוכן לתת. הוא רק רוצה לקחת. מה הוא ישיג? ללא הרעיון הזה אני מפנקת אותה.
איך תתייחסי לאחר? בפחות ביקורתיות. זה מעניין. את חושבת שאת מפנקת אותה ואת מבקרת אותה. תראי איך התודעה, איך היא הפכה את זה. אני עושה משהו ואחרי זה אני מבקר את האחר על איכשהו. אני עושה את זה. אני חושב את זה. עכשיו הוא השם. על איך שאני חושב ופועל. הוא השם. היא השם. לא משנה. היא מפונקת, אנחנו אומרים. היא מפונקת. לא אנחנו מפנקים אותה, היא מפונקת. כן, אנחנו גם, עד שנהפוך את המשפט, היא מפונקת, תפכי את זה לעני. אני מפונקת. אני גם את זה רואה. כן. עכשיו, איפה, מה זה אני מפונק? אני לא מוכן להסתכל על המחשבות שאני מאמין שהן אמיתיות. זה להיות מפונק. למה? כי בעצם זה מנהל אותי, הרצונות, איך זה אמור להיות, איך זה לא אמור להיות, ככה זה צריך, זה לא צריך, ככה אני רוצה, לא רוצה, זה להיות מפונק, לא? כמו ילד. זה מנהל אותו. אז להיות מפונק זה שאני לא חוקר את המחשבות. להיות מפונק זה שאני לא לוקח אחריות. על איך שאני מרגיש, ואיזה פעולות מניעות אותי. אז מה מי שרוצה לשתף מה ראה? אפילו לא עשינו ממש חקירה, זה היה ממש מיני. קצרה. זו הייתה חקירה עמוקה. בהחלט ראיתי. קודם כל ראיתי את המקום שבגינו אני לא מביאה ילדים. אני, כנראה שבתוכי יש את ההבנה שאני לא בהירה עם עצמי, ואיך אני בכלל אביא ילדים לעולם אם אני לא בהירה לעצמי. מה אני אתן להם חוץ מבלבל אותם עוד יותר? זה ממש התחדד לי עכשיו, תודה. ממש. אני גם ראיתי את ה... כאילו, שאני מפנקת את הילדה, ואני גם מבקרת אותה. את כל הסיפור הזה של ה... כן, וזה הרבה פעמים להרגיע משהו בתוכך. כן. אני רואה את זה עם אמא שלי. ממש, זה לא קשור לגיל. זה כבר יותר מ-40. צריך להצליח. זה אותו מנגנון. צורג אנשים.